עכשיו אל מניעת הלוויות המחבלים שהופכות למפגן הסתה. הצעת חוק בנושא של השרים ארדן ושקד עברה בקריאה ראשונה. החוק מסמיך את המשטרה לעכב מסירת גופות מחבלים. הנה דברים שאמר השר ארדן במליאת הכנסת. מה שמונח כאן על שולחן הכנסת זה לא מניעת קבורתם של אותם מחבלים ארורים. זה מניעת ההסתה בהלוויה של אותם מחבלים ארורים, ואיך נותנים כלים בידי גורמי הביטחון, בידי המשטרה, השבק, צהל, למנוע מהקצנה ולמנוע מאותה הלוויה להיראות בצורה כזו שאולי תגרום לצעירים נוספים, לצערנו באווירה הנוכחית ובעידן הרשתות החברתיות וההשראה וההסתה וטרור היחידים, שהיא תמנע מהם ללכת בעקבות אותו מחבל ארור. כן, יערה, אז אולי יצליחו למנוע את מפגני ההסתה בהלוויות, אבל השאלה אם ההסתה תיעצר. הסתה לא תיעצר, אבל המפגנים האלה זה באמת שערוריה, ואנחנו גם רואים, ראינו באום אל-פחם היה וכו'. בית המשפט בעצם קבע שניתן להחזיר גופות, למרות שהקבינט החליט אחרת, וכעת אנחנו רואים שסוף סוף הם מעבירים את החוק. אז קודם כל, שפו לשר ארדן ולשרה אילת שקד שהם החליטו להעביר את החוק הזה, עדיף מאוחר מאשר אף פעם, כי באמת אנחנו היינו צריכים לעשות את זה כבר לפני 6, 7, 8, 10 שנים, ולא היום, אבל כמו שאמרתי, עדיף מאוחר מאשר אף פעם. החוק הזה הוא חצי עבודה. מדוע? משום שהוא מקנה סמכויות לקצינים במשטרה וקצינים בצבא בדרג מסוים ומעלה לעכב או למנוע החזרת גופות. דעקה שהיום לא מספיק להשאיר את הדבר אך ורק בדרג המקצועי. ולשר המשטרה ולשר הביטחון, על פי חוק, צריכה להיות סמכות גם כן לעכב או למנוע מסירה של גופות של מחבלים. אי אפשר, אני אומר את זה בצער, אבל זאת המציאות, אי אפשר לסמוך שהצבא והמשטרה בכל מקרה שנדרש, אכן יפעלו כנדרש. ולכן צריך גם פיקוח של הדרג המדיני הפוליטי, קרי שר הביטחון והשר לביטחון פנים. ואם נלך עוד יותר אחורה, גם נשאל בכלל למה בגץ החליט בסוגיה הזאת אחרי שהקבינט החליט דברים אחרים. כי אנחנו נמצאים במשטר חוקתי חסר תקדים בכל העולם, שנקרא הדיקטטורה של בגץ. נחכה באמת לבגץ שידון גם בנושא החזרת הגופות.